קרצ'מר. פרופסור קרצ'מר הוא פרופסור אמריטוס למשפטים באוניברסיטה העברית. תחומי העיסוק שלו הם משפט ציבורי, ביקורת שיפוטית, זכויות אדם במשפט הבינלאומי ומשפט הומניטרי. הוא לימד באוניברסיטאות רבות בחו"ל, ביניהן בקולומביה, דרום קליפורניה, טאפט ואלסטר. מאמריו האחרונים עוסקים במגוון נושאים, וביניהם שימוש בכוח במשפט הבינלאומי, מידתיות ב-Use at Bellum, זכויות להט"בים במשפט הבינלאומי, התפתחות היסטורית של הטיפול בדוחות של מדינה בוועדות לזכויות אדם, ומקום הכיבוש במשפט החוקתי של ישראל. בהקשר זה, מהדורה שנייה ומאוחדת של ספרו על בג"ץ והשכחים, The Occupation of Justice, The Supreme Court of Israel and the Occupied Territories, שנכתב יחד עם פרופסור יעל רונן, פורסמה בשנה שעברה על ידי אוקספורד יוניברסיטי פרס. בין השנים 1995 ל-2002 היה חבר בוועדה לזכויות אדם על פי האמנה הבינלאומית בדבר זכויות אזרחיות ומדיניות, ושימש במשך שנתיים כסגן יושב ראש הוועדה. פרופסור קרצ'מר התייחס בדבריו לרקע להקמת האגודה, בחירת שמה, אנשים שהיו שותפים להקמתה, לאנקדוטות מהשנים הראשונות. בבקשה. תודה רבה, ליאורה.